חיים קבלה, העמותה להפצת חוכמת הקבלה וערכיה, מחויבת לתמיכה בצורך בתנועה רוחנית שתתמוך בלימוד עצמי של חוכמת הקבלה ובהעצמתו של הלומד, על מנת שישיג את מטרות חייו. שלום לכולם, אנחנו בפרשת צו. צו, צדיק וב, צו. לא צו עם שריון, צדיק בית. צו, כמו צו 8. אוקיי? וידבר השם אל משה לאמור, צו את אהרון ובניו לאמור. ויש פה מילה שהיא קשה, כי המילה היא צו. ואנחנו למדנו שצו, ברגע שאתה אומר משהו בתור צו, זה כבר אין בחירה חופשית. שיש צו 8, אתה לא יכול להגיד טוב שיתפנה לי זמן. ולכן הפרשנים אומרים, אין צו אלא עבודה זרה. מה זאת אומרת אין צו אלא עבודה זרה? וזה כבר דיברנו בשנים שעברו, ברגע שאדם עושה דבר מה מתוך אין ברירה, באותו רגע הוא עושה את זה מתוך ציווי, בתור שמשהו קובע עבורו, באותו רגע אנחנו כבר מסגרת של מה שנקרא עבודה זרה. מה זאת אומרת עבודה זרה? מה זה עבודה זרה? איך אנחנו מגדירים עבודה זרה? הרי סך הכל, אנחנו מתקרבים לפסח, ומה כתוב בהגדה אנחנו קוראים? מתחילה היו אבותינו מה? עובדי עבודה זרה. אז מה זה עובדי עבודה זרה? כלומר, נראה לנו עובדי, מתי ראינו פעם אחרונה עובדי עבודה זרה? מישהו שמשתחווה לפסל. לא. מה? אם אתה מסתובב ועוד וכל, אבל בן אדם מן היישוב היום לא כל כך רואה עבודה זרה, אתה לא רואה כזה דבר. אלא אם כן אתה נוסע למקומות אקזוטיים, שאתה עוד רואה אנשים משתחווים לפסלים. או. הנוצרים משתחווים לפסל. אוקיי. מתי פעם אחרונה היית בכנסייה? בתפילה? בתפילה, כן. אני ראיתי בטלוויזיה. טוב, אוקיי. אז אנחנו, אני... הם לא משתחווים ל... יש תמיד הצלב והפסל של ישו, נכון? או, אז אנחנו מבינים שיש כאלה דברים, אבל לא במקומותינו. באמת, מי ששומע את השיעור הזה בדרך כלל לא מתעסק עם הדברים האלה. אבל כמו שמישהו הזכיר, זה לא בהכרח נחשב עבודה זרה. מה שנחשב עבודה זרה, ואנחנו לומדים את זה בשיעורי קבלה, עבודה זרה שאם האדם נברא בצלם, וכל התפקיד, כל מחשבת הבריאה הייתה להטיב לנבראים. מה הייתה הבעיה? שאנחנו לא היינו מוכנים לקבל את כל הטוב הזה בחינם. למה? עובדה שאנחנו רואים, בני אדם לא מסוגלים לקבל טובות מאנשים אחרים. אנחנו לא אוהבים להיות חייבים, אנחנו לא אוהבים להיות תלויים במישהו אחר. למה? מכיוון שנבראנו בצלם, יש לנו את ה-DNA של הבורא. כמו שהבורא לא צריך אף אחד, אנחנו לא סובלים שאנחנו צריכים מישהו. כמו שהבורא לא מקבל פקודות מאף אחד, אנחנו לא סובלים לקבל פקודות. ומכיוון שאם אפשר להגיד, ה-DNA הכי דומיננטי בנפשו של האדם, זה הרצון להיות בורא. זה אומר שברגע שאני לא חי כבורא, רע לי. וזה לא משנה מה יש לי. רע לי. פה העניין של ההגדרה. כי יש בעיה בין ההגדרות החיצוניות לבין ההגדרות הפנימיות. הגדרות הפנימיות, זה הנשמה. הגדרות החיצוניות, זה המודעות של הגוף, וההתניות הסביבתיות וחברתיות. כלומר, יש את מה שהנשמה שלנו יודעת שצריך ונכון ומתאים ואמיתי, ויש את מה שאנחנו קולטים מהסביבה שלנו. ובדרך כלל יש לנו מה? יש לנו את המלחמה הזאת בין הפנימי לבין החיצוני. ובדרך כלל מי מפסיד? הפנימי. איך אני יודע? הוא מסתכל על הפרצוף של הבן אדם, ואני יודע. אם הוא נראה מדוכא, לא נחמד, לא סימפטי, אין לו אנרגיה וכו', אני יודע שהחיצוני ניצח. למה אין אנרגיה? מאיפה מגיעה האנרגיה? משוקולד? לא, זה היי וביי. זה היי וביי. זה בא מסיגריות? היי וביי. זה בא מאלכוהול? היי וביי. אנרגיה אמיתית מגיעה מהנשמה. זה אנרגיה שזורמת, שהיא בלתי מתקלה. זה מה שמדברים על אנרגיה בלתי מתקלה, זה לא בהכרח מהשמש. אנרגיה באמת בלתי מתקלה זה אנרגיה שבאה מהנשמה. ואנרגיה שבאה מהנשמה היא באה מהאינסוף.
ויש רק דרך אחת שהאנרגיה של האדם יכולה לבוא מן האינסוף, שהאדם מתחבר לאינסוף. ואיך הוא מתחבר לאינסוף? בזה שהוא מתנהג כמו האינסוף. ואין דרך אחרת להתנהג. וכל זמן שאנחנו משועבדים לאיזשהו דבר, ולכן הפעולות שלנו, המחשבות שלנו, הרגשות שלנו, מותנות כל הזמן במישהו, משהו אחר, והתחושות שלנו. באותו רגע זה עבודה זרה. זה עבודה שהיא זרה. כלומר, אז עכשיו אנחנו שואלים את השאלה, אז כמה מאיתנו עובדי עבודה זרה? רוב הזמן. רוב הזמן כולנו. רוב הזמן כולנו. מי אמר, מי חשב, מה הוא חושב עליי, מה הוא יחליט עליי. נכון? איך אומרים ילדים? אתה לא מחליט עליי. אבל מה זה עובר לך שאתה גדול? כולם מחליטים עליך. ואתה חושב שזה בסדר. נכון? כי מה לעשות? ככה זה החיים. אבל אז ברגע שאתה מקבל את זה, זה המוות התחיל. למה? כי אתה כבר מסגרת של עבודה זרה. עבודה זרה, זאת אומרת, אתה עובד למשהו שהוא זר לטבע שלך. כי מהו הטבע שלך? הטבע של כל אחד מאיתנו זה להיות בורא. ולהיות בורא זה אומר, אני לא פועל מתוך צו, אני פועל מתוך בריאה עצמית, בריאה פנימית. אני בורא. ולברוא זה אומר לקחת את המצב, לשקול אותו, ולנתח אותו. ולברוא מהמצב, מצב חדש. בלי התניות קודמות. כי אם כל פעם שאומרים לי כך וכך וכך, אני מגיב כך וכך, זה כבר עבודה זרה. אני כבר עבד לסוג מסוים של התנהגות, סוג מסוים של התנהלות. מישהו פעם נורא פגע בי, ועכשיו אני מחזיר לכולם. אז עכשיו אני לא פועל מתוך האינטרס האישי שלי, אני פועל מתוך זה שמישהו פגע בי. אז במי אני מתנקם? בזה שפגע בי? באנשים עכשיו שמתעסקים איתי? לא, אני מתנקם בעצמי. כי באותו רגע אני לא אני. אני לא פועל לפי מה שאני באמת רוצה. אני פועל לפי כל מיני, עשו לי, הכאיבו לי, פגעו בי, אני מפחד שיעשו את זה וכן הלאה. בעיה קשה מאוד. הכל העניין של העבודה זרה זה העולם ענק של, כמו שאמרנו, שריטות, צלקות, זיכרונות מן העבר, התניות, איך אמרנו את זה פעם? יש אמרות של סבתות, הרבה אנשים יש להם סבתות או אמהות שאמרו את זה, כשאתה מתחיל להגיד, יש לי בעיה פה ויש לי בעיה שם, ואז הם אומרים, לא, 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 עם כל בני העולם היו לוקחים את הצרות שלהם ועושים חבילה, וכולם היו שמים את החבילות שלהם באמצע, אז כל אחד מיד היה רואה את יתר חבילות, היה מיד רץ ולוקח את שלו. נכון? אבל אם אתה חושב לפי תורת הקבלה, יום אחד הבנתי איזה אמרה, זה לא חכם, בהתחלה חשבתי זה חכם, שהתחלתי מאוד קבלה, הבנתי כמה זה אכזרי. אם אני יכול לשים את החבילה שלי באמצע, אני אסתובב ואני אלך. ואני אשאיר אותה. ואני לא אקח שום חבילה. שזה בעצם תפקידו של האדם. באת לעולם עם חבילה מסוימת של שיעבודים, עבודה זרה. אז אחד משועבד למה אמא שלו תגיד, ואחד למה שאבא שלו יגיד, ואחד למה שזה שאבא שלו לא אמר, וזה שאמא שלו לא אמרה, ואחד למה שהמורה אמרה, ומה שעשו לו בצבא, ומה שעשו לו בגן, ואחד משועבד לזה שלא היה לו את העיניים שהוא רצה, ואת האף שהוא רצה, וכן הלאה. ואחד לזה שגרמו לו להתחיל לעשן שהוא היה בגיל 15 ועכשיו הוא לא יכול להפסיק לעשן, ואז הסיגריה היה בוס שלו, כי הוא לא יכול לענות מהיום אם הוא לא ישן. ואחד בלי הזה שלו ובלי הזה שלו הוא לא... וזה לא נפסק, כי בעצם אנחנו נמצאים במצב שהשורה של המעבידים שלנו זה פשוט לא נגמר. זה מצעד ארוך מהיום מהבוקר עד הלילה. ובעצם אם בן אדם רוצה להיות מאושר, הוא קודם כל לצאת, צריך לצאת מהעבודה הזרה. אני לא פועל מתוך צו. ומה זה אני לא פועל מתוך צו? אז עומדים בקבלה, התנאי הראשון לאדם להיות אדם, זה קודם כל תזהה את התגובה שמשבדת אותך. שבדרך כלל זה שנים. הרבה פעמים זה מה שאתה זוכר את עצמך. או לפחות משהו באורך הזמן הזה.
וללכת ופשוט להסתכל פנימה ולראות, הנה, מי, איזה שיעבוד עולה לי עכשיו. ולהסתכל על שיעבוד הזה, לזהות אותו, לא להזדהות איתו, ולפעול אחרת. בכל הכוח. להפעיל סימן עצור, ענק, לעצור עם כל ארבעה גלגלים, ולהגיד, אני לא זז מפה, כמו שהייתי רגיל. להמציא את עצמי מחדש. כן, אבל זה נורא כואב לי. בדיוק, זה נורא כואב לך, ולכן בפסח, מה אוכלים? מרור. ומה עושים שאוכלים את המרור? צריכים להכניס חופן של מרור לפה, וללעוס. הגמרא אומרת, אתה צריך ללעוס, וללעוס. ואם בלעת, לא נחשב שקיימת מצוות אכילת מרור. ואם ירקת, לא נחשב שקיימת מצוות אכילת מרור. אתה צריך ללעוס עד שזה נהיה, ולהתמקד, ולהתמקד עד שזה נהיה לך מתוק בפה. כי כל עניין של פסח זה יציאה מעבדות לחירות. מה אנחנו עושים שמר לנו, שלא נוח לנו? או שאנחנו בולעים, מחזיקים את זה בבטן, 20 שנה, 30 שנה, 50 שנה, 70 שנה, ויום אחד אנחנו מוציאים את זה על מישהו, או יום אחד זה מתפוצץ בפנים ונהיה איזה מחלה סופנית. או שאנחנו מוצאים את זה. ומוצאים את השעיר לעזאזל שאותו אנחנו עליו, אנחנו שופכים את מרירתנו. בשני המקרים, אותו כאב, אותה מרירות, אותה אינוחיות, הופכת להיות הבוס שלנו. וכל פעם שאני מריח את זה, אני שוב מגיב באותה צורה. מי המפסיד? אתה רוצה לצאת לחופשי? תתמקד המרירות הזאת עד שהיא נהיית מתוק. שזה נהיה מתוק, שהפכת את החושך לאור, את המר למתוק, את השנאה, את הכעס, לאהבה ולסובלנות, עכשיו תפעל. עכשיו אתה יכול לבלוע. כי עכשיו תפעל. מה עשיתי באותו רגע? המצאתי את עצמי מחדש. באותו רגע, לא פעלתי מתוך ציווי של אינסטינקט. לא פעלתי מתוך ציווי של פחד, של כאב, של אינוחות. פעלתי ממקום של להיות אדם בורא, שבורא מחדש את הצורה שהוא מעריך את המצב, ואת הצורה שהוא פועל. מה השכר? גן עדן. זה גן עדן. למה? עם הסביבה שלא כל כך מקבל זה, שפתאום אתה מגיב אחרת. בוא נגיד לך. פגשתי הרבה פעמים אני פוגש. עד שבסוף. בוא נגיד לך את זה כך. הרבה פעמים פגשתי אנשים. שנתקלתי בכל מיני אנשים שלא ידעו שאני מכיר חבר שלהם שלומד קבלה. והחבר סיפר לי על אותם אנשים שנותנים לו לראש ואיך תעזב ואתה... למה? הפחד שלהם שאתה לא עובד יותר... לומדים קבלה משתגעים, נכון? למה? באותו רגע, נכון, משתגעים? כי אתה לא נכנע יותר למוסכמות שפעם היית נכנע. אתה לא הולך לפי הדוגמות מהמבט הראשון. הבן אדם הזה איום על החברה, נכון? פתאום הוא לא שם קצוץ על דברים שכולם נבלים מהם, כולם... לא, אתה חייב, יש דוגמות שאתה חייב להיות, יש ציוויים חברתיים שאתה חייב לציית להם. יש דברים, בכל חברה אתה כולם חייבים לעשות. לעשות את עצמך, למה, מה אני מקבל מזה? איך זה מתחבר להיות, איך אני מתחבר להיות בורא ככה? פתאום אתה מתחיל לשאול כל דבר. ואם זה לא נראה לך רוחני, לא נראה לך אמיתי, זה לא נראה לך מחובר, אז אתה לא עושה את זה. אתה מתחיל להתחבר ולחפש משהו אחר. בעצם הנטיות שלך משתנות. ברגע שנטיות אחרות, יש מוסכמות אחרות. זה בהתחלה. אבל אחר כך, כשאנשים מתחילים לראות שאתה מגיב אחרת, הם מתחילים להעריך את זה, כי עמוק בפנים גם הם רוצים. אז אני שומע את זה מצד אחד, שזה אישה מדברת עם הגרוש שלה, שבמשך 10 שנים כל שיחת טלפון זה צרחות נוראיות משני הצדים. היא אומרת, הפעם זה יהיה אחרת, והיא ממציאה את עצמה מחדש, ושולחת לו אור, ולא מוכנה להגיב בצורה הזאת, ונלחמת מלחמה נוראית, במשך שיחה שלמה, למרות שהיא הכי מעצבן, היא לא התעצבנה. ואז הוא מצצה לבנות, ואומר, מה אמא לוקחת, אני רוצה גם. או איזה זוג חברים שאני פוגש,
החברים שלנו התחילו ללמוד קבלה, ומה זה מה שהם התחילו ללמוד? הם מתחילים, מה, הם מקרינים איזה משהו שגם אנחנו רוצים, איך אנחנו יכולים גם כן. אבל החברים בהתחלה, אבל מה, הם עשו את המוות לחברים שלהם. רגע, כולם לא רוצים להיות בורא? שאת רואה מישהו שהוא מעל, שהוא לא עושה חשבון, והוא שמח כי בא לו להיות שמח, ומתי שבא לו להיות שמח, והוא לא כל הזמן עבד למה יחשבו ומה יגידו, את לא רוצה גם כן? וזה אנחנו נלמד היום. אז הזוהר מסביר. איך עושים? איך אומרים, איך האמא שלהם, מאיפה לוקחים את הכוח? נכון? איפה? זה כוח. אתה צריך כוח בשביל זה. למה צריך כוח? צריך כוח עמידה, כוח להתנגד, כוח להיות אתה, כוח להתמקד, זה כוח. רגע, מי אמר שזה לא? אנחנו באנו לפה, בשיא האגואיזם, להיות שמחים. זה אין בעיה להיות אגואיזם. כל זמן שאתה אגואיסט למען, וגם אחרים מרוויחים מזה, אין בעיה. זה שאתה מסכן, אתה לא מביא תועלת לאף אחד. לאף אחד. גם לא לאויבים שלך. אלא אם כן הם לוקחים את מה שיש לך. ונדמה להם שהם הרוויחו את זה. אין שום תועלת בלא להיות אגואיסט. אנחנו באנו לעולם לקבל את האור. אם אתה לא אגואיסט, אתה לא יכול לקבל את האור. רק מה, אגואיסט חכם מבין שאם אתה רוצה לקבל את האור, אתה צריך גם לחלק. אין מה לעשות. אז אם באמת אכפת לך, כל אחד שעושה עסק יודע. אני רוצה נורא להתעשר. מה העניין? אתה רוצה להתעשר ולאורך זמן, אתה צריך לתת שירות. כמה שהלקוחות שלך יותר מרוצים, ככה יהיה לך יותר כסף בכיס ובבנק. נכון? זאת אומרת, אז מה עושה האגואיסט איש העסקים? הוא עובד מאוד קשה כדי לספק את הלקוחות. כי הוא יודע שכשאני אהיה יותר טוב מכל המתחרים, כולם יבואו אליי. רגע. אתה אגואיסט? מה פתאום אכפת לך מהלקוחות? לא, קוראים לזה עסק. ככה עושים עסק. חוץ מגי יש כאלה שחושבים שהם עושים עסק כדי לקחת את כל מה שיש, ולא נשאיר שום דבר לאף אחד. את המינימום. לקחת ולברוח עם כל מה שלקחתי. יש עוד כאלה שחיים בימי הביניים, אבל זה אוטוטו הולך להיגמר. אבל זה לא נקרא עסק, זה נקרא שוד. אפילו שהממשלה מרשה, אפילו שהחוק מרשה, אבל זה שוד, כולם יודעים את זה. עסק זה מצב שבו אתה עובד קשה, מאוד קשה, כדי לעשות הרבה כסף, והדרך היחידה שהרבה אנשים יהיו מרוצים. אוקיי? אז מה, קוראים לזה צדקה? לא, קוראים לזה עסק טוב. קוראים לזה עסק טוב. מה העסק הכי גדול בעולם? לא, וולמארט. בדיוק. האידיאל של סם וולטון, שהקים את וולמארט, היה איך אני בונה עסק שאני משיג סחורה הכי בזול, ואני מוכר את זה לאנשים שאין להם, במקומות שאין להם. אז אני הולך ומחפש מתחת לאדמה סחורות זולות, איכותיות יחסית, כדי להשין לאנשים שלא יכולים להרשות לעצמם לקנות בחנויות יקרות, לפחות יוכלו לקנות אצל בחנויות שלי. עושים את זה בסין עכשיו. מה? עושה את זה בסין עכשיו. ההכנסות של וולמארט היום זה בסדר גודל של התוצר הגולמי של הרבה מדינות בעולם, אפילו יותר מזה. אני חושב שגם זו עוברת שלנו. אוקיי? וזה עובר את הרשתות האיכותיות, כי המטרה שלהם מההתחלה הייתה שיהיו כמה שיותר לקוחות מרוצים. זאת אומרת שהמשרתת המקסיקנית שהולכת לבברלי הילס לעבוד אצל הבוסית שלה, והיא רואה שם את כל המוצרי אמבטיה ואת המוצרי זה וזה, היא תוכל ללכת לחנות אצלה בשכונה ולקנות את אותו דבר בעשירית מחיר, ותוכל לעשות אותה אמבטיה אצלה בבית ולהרגיש שהיא מלכה אצלה בבית. זה היה האידיאל שלו. התוצאה היום שהרווח שלהם הוא ענק. זאת אומרת, אי אפשר, זה דמיוני. זה דמיוני בסדר גודל שאי אפשר לדמיין את כמה עושר הרשת הזאת מגלגלת.
ב-5,000 חנויות שכל חנות זה משהו בגודל של קניון. מה זה אומר? אלה דווקא שעשו, וזה חשבון שעשו. אלה דווקא, אז מה עכשיו תגיד? שהוא לא אגואיסט? שהוא מוסד צדקה? הוא לא מוסד צדקה. הוא מרוויח יותר מאלה שעסוקים בלשדוד את הציבור במוצרים שהם קונים בזול ומוכרים ביוקר. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? המוסכמות השקריות האלה, זה העבודה זרה שלנו. שברגע שאתה מפנגל ללקוח, אני צובט לך בלב. איך? אתם לא רואים את זה? אתה עושה עסקה, ואחרי שאתה חותם על העסקה, כבר כואב לך בלב. איך? לא לחסתי אותו עוד יותר לקיר. למה? כי הוא חייך. ואם הלקוח שלי, או מי שעשיתי אותו את העסק, שמח, כנראה שאני הפסדתי. מכירים את זה? איזה שקר. איזה שקר, ואז בסוף יוצא שכולם יוצאים מסכנים, וכולם הולכים ומללים, אז כולם מסתובבים מכוניות יקרות וכולי, וכולם מומללים כי כל אחד בטוח שסידרו אותו. למה יכולתי להיות עוד יותר עשיר? במקום להרגיש, ונורא קשה למצוא מישהו, אתה עושה את העסק ואתה מרגיש ששנינו הרווחנו, איזה כיף. זה עבודה זרה. לא בגלל שאתה טוב לך. זאת אומרת, אם אתה אגואיסט אמיתי, ובאמת אתה רוצה שיהיה לך טוב, תדאג לאנשים אחרים, אין בזה שום פסול. להפך. מסתבר שדווקא החברות העסקיות שטובת הלקוח יותר נחשבת מאשר לעשות עסק, מי שלמד בקורס קבלה ועסקים, לקחו כמה עשרות של חברות כאלה, בוול סטריט מ-1926 עד 1990, וראו שהחברות שהיו עסוקות כל הזמן בסדר את הלקוח, הרוויחו $400 על כל דולר שהשקעת ב-1926. אבל החברות שהתעסקו בלשרת את הלקוח, הרוויחו 6,000 ומשהו דולר על אותו דולר. מי הרוויח יותר? איזה פרדוקס. דווקא אלה שעבדו עבודה זרה, אתם יודעים טוב מאוד שאתה בא, שהמחיר הגדול ביותר שאדם משלם על הרמאות, זה שרע לו עם עצמו. לא משנה מה, אתה יודע שאתה גנב, אתה יודע שאתה שקרן, ואפילו שתספר לעצמך אלף סיפורי לילה ולילה, על זה שככה כולם וכן הלאה, זה נגד החוקים של החיים. מה לא הבנת בלא תגנוב? מה, כתוב לא תגנוב. מה זה אומר לא תגנוב? מה, אבל אף שוטר לא תפס אותי, כן. אבל הדיבר הראשון אומר, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. מה אתה לא מבין בזה? איזה ציווי יש פה? זה הציווי הכי גדול. הוצאתי אותך מבית עבדים, אל תחזור לשם. למה חזרת לשם? אם אתה גונב, אתה עבד. רק עבד גונב. מישהו שהוא אדון, עם כבוד, לא גונב. למה? לא שווה לו. לא שווה לו. כי הערך העצמי שלו יותר שווה לו מאשר עוד פרוטה פה ועוד פרוטה שם, כי בסך הכל, בסופו של יום, בסופו של חודש ושל שנה, שאתה מוכר ערך עצמי גבוה, הערך של המוצר שלך, או לא משנה מה אתה מוכר, הוא הרבה יותר גבוה. וזה הסוד מאחורי כל חברה מצליחה באמת, לאורך זמן, ואחרי כל אדם מצליח. זה שהוא מוכר, שהוא ממתג את עצמו בתור אור, ולא בתור מישהו שכל מי שנוגע בו נעקץ או ננשך. כי סך הכל, עסקים אמיתיים בנויים על אמון. ואם אין אמון, אין עסק. זה לא נחשב עסק. לא משנה מה המוצר שאתה מוכר. ולכן הרבה עסקים מצליחים קודם כל בנו את האמון, ואחר כך החליטו איזה מוצר הם ימכרו. קודם בנו את העובדים, את הצוות, שאיכפת לו מהאמון יותר מה שאיכפת לו מכל דבר אחר. ואז החליטו, אוקיי, בוא נמכור עכשיו נעליים. בוא נמכור, זה מה שלא נמכור, זה לא משנה מה. כי מה שאתה מוכר, זה את המותג של האמון בתוך המוצר. או השירות, שזה גם כן מוצר. וכל מה שאנשים לא מבינים את זה, הם יהיו מסכנים, למה? כי הם כל הזמן עבדים לזה שלא הרווחתי מספיק. אז מה אומרים, מה אומר כתוב על זה? אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. והרוצה מנה, ויש לו מנה, רוצה 200. אף פעם זה לא יספיק לך, ותמיד תרגיש שהפסדת, ותמיד תרגיש
שיכולת להוציא ממנו עוד משהו, ואף פעם זה לא יספיק, זה לא אגואיזם, זה טיפשות. אגואיזם, שבן אדם באמת אכפת לו מעצמו, והוא רוצה להיות מאושר, והוא יודע שיש חוקים. כתוב, לא תגנוב, לא תרצח, וכו' וכו', לא תהיה עבד, והוא פשוט הולך לפי החוקים האלה. זה אגואיסט אמיתי. אגואיסט אמיתי בסוף יהיה שמח. כי בשביל זה ברנו לעולם. ויהיה טוב לכולם. ואז יהיה טוב לכולם, אוי ובוא, יהיה טוב לכולם. כלומר, אם טוב, אם הלקוח שלי שמח, משהו לא בסדר. איך זה יכול להיות? הייתי יכול להוציא ממנו יותר. אתם מבינים את המסכנות של בן אדם שחושב ככה? איזה קורבן? זה קורבן הכי גרוע, כי הוא אף פעם לא יהיה מרוצה. יהיה לו תמיד רע. אוקיי? וזאת עבדות. עבדות שאין כדוגמתה. זה סבל בלתי נפסק. לא צריך ללכת לגנום אחרי שמתים, כי אתה כבר חיית, אתה חיית הגנום. כי אתה לא נהנה אף פעם משום עסק. שום דבר. לא משנה כמה הרווחת בעסקה, תמיד תייסר את עצמך, יכולתי לקחת יותר. לא משנה שאתה לא צריך. מכירים את החולים האלה? זה פשוט מחלה, מחלת נפש. אוקיי? פעם יהיו מקומות אשפוז לאנשים כאלה, שיגמלו אותם מהדבר הזה, וסוף סוף יכולו אחר כך לחזור לעצמה, ולהבין שקצת פרגון שווה כל כך הרבה, יותר מכסף. אבל קצת פרגון מרוויחים מזה הרבה יותר כסף. הרבה פרגון עוד יותר כסף. זה החוקים ביקום. עסקים מצליחים זה אלה שדואגים לעובדים שלהם. נכון. עסקים מצליחים אלה שדואגים לעובדים ואלה שלא דואגים לעובדים, העובדים יחבלו להם בעסק. ממודע. או שלא ממודע. למה? זה של אבא שלי? מה אכפת לי ממנו? במילא הוא חי על חשבוני. ועל חשבון הלקוחות. אז יש כאלה שאפילו מזהירים את הלקוחות, אל תקנה את זה. לא נתקעתם בכאלה? אל תקנה את זה. למה? הוא לא מאמין במוצר. הוא לא מאמין במוצר. למה? הוא יודע שזה רמאים. כי כל השיחה בתוך העסק זה רמאות. איך נוציא מהם ואיך נסחוט מהם ואיך נעבוד עליהם. אתה חושב שאין לזה מחיר? יש לזה מחיר. וזה כסף שאתה מרוויח גם שרווחת בלי ברכה. אין בזה ברכה. שמחה לא יהיה לך מזה. מה לעשות? זה חוקי. אתה לא יכול להיות עבד וגם להיות בעל הבית. אז נכון, אז יש לך הרבה כסף, והכסף זה בעל הבית. ומה נשאר מזה? אנחנו רואים אנשים, משפחות עשירות עצימות, עצומות וחי דור שניים, הכל מתמוסף ונעלם, הלך. למה? לא היה שם את זה. אז עכשיו, איך עושים את זה? מאיפה לוקחים את הכוח? איך נלחמים בעבודה הזרה הזאת? זה פרשת צו. למה? כי גם לעבודה זרה הזאת קוראים חמץ. חמץ זה לא רק קמח שירטיבו אותו עם מים. והוא תפח אחרי 18 דקות. חמץ זה אותו דבר שמחמיץ לבן אדם את הלב, כי הוא לא הוציא מהלקוח יותר כסף. כי הבן אדם השני אמר עליי משהו מאחורי הגב, ואיך הוא יזלגיד לי. כי וכו' וכו' וכו', כל הקשקושים האלה, של אנחנו נותנים להם לקחת מאיתנו את הטעם לחיים. כי אנחנו לא יודעים לייצר אהבת חינם ושמחת חינם. בן אדם שלא מסוגל לעשות את זה במשך שעה, שעתיים, יום, יומיים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, הוא בעבודה זרה. למה אתה לא מסוגל להיות שמח? כי? כי? יש לך בוסים. מה זה כי? כי, זה יש לך בוסים. ברגע שאתה אומר כי או אבל, באותו רגע, זה אומר שאתה לא הבוס. בן אדם שאין לו בוסים, הוא לא צריך כי ולא צריך אבל. אתם יודעים על מה אני מדבר. שזה המטרה. כשאני מסתכל על בן אדם כזה בהתחלה, הוא מה זה מעצבן, ואחרי זה אני גם רוצה. נכון? תראו אותו, הוא ממש חופשי. הוא צוחק כשבא לו, שזה רוב הזמן. הוא נהנה כשבא לו, שזה רוב הזמן. והוא לא נותן לאף אחד לרדת עליו ולשבת עליו, ואחד כזה אתה לא יכול לעשות אותו קורבן. למה? הוא מסרב פקודה. אז אתה מסרב, יש אנשים שאיך שאתה מתקרב אליהם, אתה צריך להתאפק כדי לא לרדת עליהם, כי הם מבקשים את זה. נכון? אלא שאנשים שכמה שלא תשתדל, אי אפשר לעשות את זה. למה? הם פשוט לא... זה לא נדבק עליהם. כשאתה בא ככה שמח, והם כל הזמן בדם, הם לא מבינים מה טוב לך, והם... נכון, אז יש אנשים שאתה שמח, והם בדאון, וכנעת, ואיך אומרים... אתה לא יכול להגיד לך, אוי, הכל נפלא. וצרת רבים נחמת טיפשים. ועכשיו המבחן שלי, זה שהם מנסים להוריד אותי, זה לא לתת. זאת אומרת,
יש שתי אפשרויות, או שאני אתחבר אתם, ירד אליהם לגיהנום, או שאני אביא אותם לגן עדן. יש גם אפשרות שנייה שאני אשאר בגן עדן והם אשארו בגיהנום. נכון? ולא יהיה לשום נקיפות מצפון הזה, כי אין שום מעלה יתרה, בזה שאני מהתנדבות אלך לגן עדן, בלי שאני צריך. אין שום צורך, ודיברנו על זה אלפי פעמים, שאם מישהו נורא סובל, אני לא חייב לסבול גם כן. אין שום מצווה כזאת. וסבלתם כאחיכם, אין כזאת שום מצווה. נכון? יש מצווה כזאת? אין שום מצווה כזאת. כתוב על משה שהוא יוצא לראות את אחיו בסבלותם. אבל הוא עושה משהו, הוא רואה מצרי, מקש עברי, הוא רואה את המצרי, הוא עושה משהו. הוא לא יושב ומתחיל לסבול יחד איתם. אין מצווה כזאת. תזכרו, אין מצווה כזאת. למרות שרובנו, אחינו בני ישראל, זה נראה לנו שיש פה מצווה גדולה בתורה, יותר גדולה מצוות לאהבת רעך כמוך, וסבלת עם אחיך כמוך. זאת אומרת, אתה רואה אותו סובל, אתה מיד חייב לסבול יחד איתו, כי אם אתה תחייך לרגע, אתה פגעת בציפור הנפש שלו. איך אתה מעיז לחייך כשהוא סובל? שהוא סובל. בכל אופן, אבל יש אנשים שמרוויחים בדיוק מאיפה, קוראים לזה ליצנים רפואיים. איך הוא מעיז להיכנס לבית חולים שאנשים סובלים ולספר בדיחות? מסתבר שזה תורם לבריאות. אוקיי, אז אתה לא חייב לקבל מזכורת בשביל זה. אתה רואה את אחיך סובל, שמח אותו. אם עכשיו אתה תסבול יחד איתו, שהוא לא קיימת שום מצווה, תזכרו, אין שום שכר על זה, רק נזק. רק נזק. נכון? בסדר? כל אחד פה עכשיו צריך להתחייב שהוא מקיים את זה. זה לא קל. בעיקר מישהו שהורגל, בעם שסובלים מקצוענים, אנחנו סובלים מקצוענים כל חג שלנו. זוכרים מה ג'קי מייסון אמר? מה זה חג יהודי? הם רצו להרוג אותנו, ניצחנו, בוא נאכל משהו. נכון? אז מה אנחנו כל חג מדברים? על איך רצו להרוג אותנו. ואיך הם רוצים להרוג אותנו. ואיך זה? זאת אומרת, זה סוג של קורבנות נצחיים. אתם יודעים מה קורה לקורבנות נצחיים? תמיד הם רוצים מישהו אחר שיעשה להם את זה. ואנחנו טובים בזה. 3,400 שנה, תמיד אנחנו מוצאים מישהו שמתנדם לרצות להרוג אותנו. ואלה שהתעייפו כבר או שירדו מבמת ההיסטוריה, אז הם מתחלפים, תמיד יבוא מישהו אחר. כלומר, הגיע הזמן שאנחנו נפסיק לענות מזה. המנהיגים שלנו, לעבוד על הנקודה הזאת. סליחה? מי בחר את המנהיגים שלנו? אוקיי. אני רק מוודא שאנחנו מבינים את העניין, שכל העם מקבל את המנהיגים ש... כן. זה לא תשובה נכונה. הרוב קובע. והציבור מתנהג כמו הרוב, והרוב נהנה להיות קורבן, אז הציבור יהיה קורבן. לא יעזור. ככה, אם הרוב לא רוצה להיות קורבן, שום בית דין לא יעזור לזה. הוא לא יהיה קורבן. אין מה לעשות. כשהרוב, מעבר למסך הברזל, יצא לרחובות ואמר, זהו, נגמר, אנחנו לא קורבן יותר, זה נגמר. פשוט זה נגמר, נכון? ואף אחד לא צפה את זה, אף אחד לא חזה את זה, אף אחד לא הבין שזה קרה, ואף אחד לא מבין עד היום איך זה קרה. פשוט רוב האנשים החליטו, לא רוצה להיות קורבן יותר, די. וכל מה שהרוב הסכים להיות קורבן, הם היו קורבן. וזה לא משנה אם בחר בהם וכמה נשק היה להם. נכון? יפה. אז אנחנו עכשיו נעבור לסעיף י' בזוהר פרשת צו, בפירוש הסולם. רבי אלעזר שאל לרבי שמעון אבוי. רבי אלעזר שאל את רבי שמעון אבא שלו, אביו, ואמר, הכישורה דחולה התקשר בקודש הקודשים התנערה, התדבקותה דרעבה דחעני לוואי וישראל לאלה, הדיכן יהיו סלקה. פה כל מילה זה לימוד. תרגום. רבי אלעזר שאל את רבי שמעון אביו, ואמר, הרי קשר הכל נקשר בקודש הקודשים להעיר. אנחנו נמצאים בספר ויקרא, ושבוע שבר דיברנו שספר ויקרא עוסק בקורבנות. הקורבנות שהקריבו בית המקדש. לכאורה, אנחנו קוראים את ספר ויקרא, הספר הכי משעמם, במדבר יותר משעמם, אבל ויקרא... לא ברור מי יותר משעמם,
יש כל מיני אפיזודות מעניינות במדבר, כמו פרשת קורח, המרגלים וכן הלאה. והעיקר, יכול להיות שהוא יותר משמן. קרוב לוודאי שהוא הרבה יותר משמן. קורבנות וקורבנות ומצרעת, ומי שהיה לו צרעת, וכל הדברים האלה, וזה קורבן ומקריב, ומי שעשה טעות, מי שחטא ככה, חטא ככה, לא רב היום. אין שום דבר רלוונטי שאתה קורא ככה בספר הזה. אבל למדנו בשבוע שעבר שמדובר על קורבן. שוב, חזרנו לעניין שלנו. מה זה קורבן? כולנו יודעים מה זה קורבן. הנה אכלו לי, שתו לי, אני קורבן. הנה רצו להרוג אותי, שוב היינו קורבן. רק בנס, הבורא הציל אותנו, נכון? הציל אותנו נורא, רצינו להיות קורבן ולא יצא לנו. אז מה אנחנו עושים? עוד חג ואוכלים, נכון? מה נשאר לנו מחנוכה? סופגניות. מה נשאר מפורים? אוזני המן. אוקיי? מה נשאר מפסח? מצות. זהו, ועוד כל מיני שאר ירקות של, של מאכלים שהתפתחו מסביב. מה נשאר מטור בשבט? פירות. פירות, זה תעשיית המזון. כל החגים זה תעשיית המזון, ולכן יש, תעשיית המזון מקדמת את החגים. מה נשאר משבועות? עוגות גבינה. נכון? זהו, נורא פשוט. הכל הפך להיות לתעשיית המזון. אז מה נשאר לנו? עכשיו השאלה, האם אנחנו פה בשביל להיות קורבן? ולמדנו שזה לא קורבן מהסוג שכולנו חושבים, כי כל אחד קורא לפי מה שהוא חושב, נכון? ההבנה של אדם תלויה בנקודה או הזווית שממנה הוא מסתכל על החיים. 20 איש רואים את אותו דבר, 100 איש רואים את אותו דבר, כל אחד מבין מזה משהו אחר. נכון? בפסיכולוגיה יש מבחנים מסוימים. רורשך. רואים קטם, מראים לך קטם, ועכשיו תגיד לי מה אתה רואה. ולפי איך שאתה מפרש את זה, יודעים מי אתה. נכון? יש כאלה שרואים רק אסונות ומכות ושפחות דמים וכן הלאה. ויש אנשים שרואים דברים יפים ואופטימיים ושמחים וכן הלאה. כל אחד. מזה אתה רואה, הוא לומד על הבן אדם. בשביל זה לא צריך מבחני רורשך. פשוט אתה צריך להקשיב לבן אדם שתי דקות. ישר אתה יודע. כל החיים זה מבחני רורשך. נכון? כל מה אתה רואה דברים. אתה רואה דברים בעיתון. אתה רואה דברים בטלוויזיה. אתה שומע דברים. אתה רואה כל הזמן דברים, נכון? וכל הזמן אתה מגיב. ואיך שאתה מגיב, ישר אני יודע מי אתה. לא? אחד מתלונן כל היום, והשני אומר, איזה יופי, ופה... נכון? ואתה רואה, אתה רואה אצל הבן אדם, אחד מגיב בשמחה. אחד מוצא תמיד זווית של חיוב, והשני לא. מה אני צריך מבחני רוח שם בפי זה? אוקיי? אז אחד, אחד רואה את המילה קורבן, ועל מה הוא חושב? מסכנות החיות האלה. על מה הוא חושב? על עצמו. הוא מרגיש מסכן. למה? דרכו לו, דרכו עליו, אכלו לו, שתו לו וכן הלאה. השני מסתכל על המילה קורבן, ואז הוא אומר, קורבן זה המילה להתקרב. להתקרב. כל העניין של קורבנות, והיום יש במקום קורבנות תפילות, זה איך אדם מקרב את עצמו לעולמות העליונים. זה הבדל בין שמיים לארץ, בין מזרח למערב, נכון? של פירוש. אוקיי? אחד מסתכל המילה קורבן, וישר הוא מתעצבן. איך העיזו להקריב את הקורבנות, את החיות, מהשמות החיות? אלו, זה קרה לפני 2,000 שנה, אתה עדיין מתעצבן? לא, הוא מתעצבן מכל דבר. תמיד הוא מוצא צדק והוא מתעצבן. זאת אומרת, הוא רואה מישהו, הורג מישהו, במרות זה צבים, הוא לוקח סכין ומכניס את עצמו בלב. למה? זה הנקמה שלו ברוצח. מכירים את האנשים האלה? כל היום הוא מתעצבן. מי הקורבן? הוא הקורבן. אז עכשיו, פה אומר, הרי קשר הכל נקשר בקודש הקודשים לעיר. על מה אנחנו מדברים פרשת ויקרא? אנחנו מדברים על הקריאה הפנימית שהאדם עסוק בלקרב את עצמו אל העולמות העליונים, אז הוא מסוגל להתחיל להקשיב לאותו קול קורא. שאפשר לקרוא את זה כך. מכירים את הפסוק, זה מי שלמד בבית ספר. יש קול קורא במדבר פנו דרך. ויש כאלה שקוראים, זה קול קורא במדבר. נכון? שוב אנחנו באותו עניין. אותו פסוק, שתי משמעויות הפוכות לחלוטין. הנה, אפילו במדבר מפנים לך דרך, ופה
כל קורה במדבר, אף אחד לא מקשיב. נכון? מה, למה שאני אנסה בכלל לשנות משהו, אף אחד לא מקשיב. זה קורבן מקצועני, וזה, נכון? מתקרב. וזה, הוא מחפש רק איך להתקרב, תראה, אפילו במדבר מפרים בדרך. אותו פסוק. רוב העם שלנו, איזה, איך אומרים? כל קורה במדבר. אוקיי? דברו אל העצים ולאבנים. זה פתגם. זה פתגם, כן. ולכן, זה שמחפש את הקרבה, את הקרבות, את התקשורת וכן הלאה, מסוגל לשמוע את הקול שקורה מהנשמה שלו, ומסוגל לדייק. ואז הוא, כל מה שהוא עושה זה אומנות. כל מה שהוא עושה, יש בזה קדושה. יש בזה איזה רוח של משהו שכולם רוצים. אז יקנו את המוצר שלו, יקבלו את השירות שלו, כי מרגישים, זה יש פה איזה איכות שלא נמצאת בשום מקום אחר. זה אומנות, וזה סתם, לצאת ידי חובה. מכירים את ההבדל? זה ההבדל בין מישהו שהוא חי את זה, עובד את זה, נושם את זה, כי הוא מקשיב לאותו קול קורא שבתוכו. איך אתה מקשיב לקול הזה? שאתה עסוק כל הזמן בלהתקרב. כל הזמן. לכן, אומן אמיתי ממציא את עצמו מחדש. כל הזמן, כי כל הזמן מנסה להתקרב. ומישהו אחר, הוא פשוט, נו, מה לעשות? צריכים לתת את השירות, צריכים לעשות את העבודה, צריכים להתפרנס וכן הלאה. ואז, ככה זה גם נראה. ואפשר לעבוד על העולם חלק מהזמן, אבל אי אפשר לעבוד על העולם כל הזמן. כי מה שאתה בוחר עוד פעם, זה אותו תוכן, אותו מגע, אותה אמיתיות, שאם כל החיים אתה מנסה להתחבר לזה, זה נורא קשה. כי זה כל הזמן ללכת נגד הזרם. כמו שאמרנו, זה יותר מזה, זה לעלות כל הזמן מדרגות הנאות שיורדות למטה. שמה הבעיה אם אתה עוצר לרגע, זה לוקח אותך למטה וזורק אותך במקומה מתחת. תזכרו את זה. אם אתה רוצה להיות אדם, אדם זה מישהו שכל הזמן חייב לברוא את עצמו מחדש. לרוץ במעלה המדרגות. אבל התוצאה היא שאחרי שנה, שנתיים, 10, 20, 30 שנה אתה מסתכל אחורה, ואתה אומר, היה שווה. זה לא אחרי יום יומיים. לא אחרי שבוע שבועיים. לא אחרי חודש חודשיים. זה הרבה מרור, צריך ללעוס. צריך חזון. ואנשים בלי חזון זה כמו מכונית בלי דלק. אם אתה חי בשביל החזון, לא אכפת לך. איך אמרנו על יעקב אבינו? 7 שנים הוא עבד את רחל, והיו בעיניו כימים באהבתו אותה. כשיש לך חזון ואתה מאמין בו, לא אכפת לך כמה זמן זה לוקח. אתה לא שואל, נו, למה עוד לא הגענו? למה עוד לא הגענו? זה נורא ילדותי. אתם נכנסים לאוטו, נוסעים לאיזה פארק שעשועים, איך שנכנסים 2 דקות אחרי זה, ילדים מאחורה, מתי מגיעים? מכירים את זה? מה הבעיה? שאנחנו גם גדולים. אנחנו חושבים שאנחנו גדולים, אנחנו אותו דבר. איך זה אני עובד על עצמי כבר, ואני לא רואה תוצאות. כמה זמן אתה עובד על עצמך? 20 דקות. יומיים. שבועיים. אתה לא רציני. שבועיים? שבועיים שלמים אתה עובד על עצמך? שבועיים שלמים שאתה עובד להיגמל מכל מיני הרגלים רעים וכן הלאה, ואתה לא רואה תוצאות? באמת אני מתפלא. זה שנים. בן אדם מבוגר, שאתה בונה עסק, עד שרואים ברכה, כמה זמן זה לוקח? עסק אמיתי, לא מדבר בסטה לפתוח ולמכור תמונות ברחוב. עסק. שאתה בונה קהל לקוחות, אמון, איכות, מקצוענות וכן הלאה, זה לוקח שנים. מי שלא, מי אין לו את אורך הרוח, אל תפתח עסק. תעבוד אצל מישהו מזכורת. אין לך את הסבלנות, כי אין לך את החזון. לכן, שהוא אומר, הרי קשר הכל נקשר בקודש הקודשים לעיר. ואז הוא אומר, שזה בעצם כל החיים, זה עניין של איך להתחבר לקודש הקודשים. איך להתקשר. אחד רוצה קו טלפון, אחד רוצה קו לבורא. קו לבורא, זה לא בא בחינם. למה? כמה שקו יותר איכותי, כולם יודעים זה שווה יותר, נכון? שווה יותר. היה לי פעם תמיד שהיא יש לי עדיין, זאת אומרת, זה לפני 20 שנה, הוא התחיל ללמוד קבלה, והחיים שלו התרפכו מן הקצה לקצה. פתאום היה לו איזה עושר נוסף לחיים, הוא וכל החבורה, כל החברים שלו התחילו ללמוד ביחד. קבוצה של 20 איש.
אז יום אחד הוא חלם חלום שהוא וחברים שלו מקבלים חשבון, והוא רואה את החברים שלו אומרים, רגע, אנחנו שלם, אוטוטו. הוא שואל אותם, מה זה? קיבלנו חשבון. מה זה חשבון? חשבון על מה? חשבון על התקשורת. אז הוא שאל, מה פתאום חשבון על התקשורת? אף פעם לא קיבלתם חשבון. הוא אומר, כן, גם אף פעם לא הייתה תקשורת. עכשיו התחלנו לעשות תקשורת עם העולמות העליונים, צריך גם לשלם בשביל זה. אז קיבלנו חשבון. אוקיי? זה החיים. אתה רוצה להתקשר לעולמות העליונים, יש מחיר. המחיר, אתה צריך להתקרב כל הזמן. ולא להיות קורבן. קורבן זה להתרחק. כי הקורבן, איפה הוא מגיע, איפה הוא גומר? בפח זבל, נכון? שם מה שנשאר, איפה שנשאר לקורבן. בעזאזל. ששם על הרימת העצמות בתחתית תער עזאזל. אוקיי? אמר, אז הוא שואל, הדבקות של רצון הכהנים, הלווים וישראל, עדיין היא עולה. מה קשור לכהנים, לווים וישראל? שכהן, לוי, ישראל, ראשי תיבות? כלי. גם בפסח יש שלוש מצות, אחת מסמלת כהן, השנייה לוי, השלישית ישראל. מה יש לנו שוב? ראשי תיבות? כלי. אז אמר לו, הרי עמדנו שהדבקות שלהם עולה עד אין סוף, כי כל קשר וייחוד ושלמות הוא לגנוז בצניות ההיא שאינה מושגת ולא נודע, אשר רצון כל הרצונות בו. תקשיבו, כי זה סוד הסודות. כשלומדים קבלה, מלמדים המקובלים כך, שיש מה שנקרא ספירות. מה זה ספירות? בין האור אינסוף של הבורא, שהוא אינסופי, הוא לא משתנה אף פעם, ובינינו יש סדרה של מסכים. למה יש מסכים? להגן עלינו. כי אחרת האור ישרוף אותנו. זה קרינה. כי כמו שאנחנו עם מכשיר חשמלי, רגיל שאנחנו משתמשים בו, לא מחברים אותו ישר לתחנת הכוח. כי מה יקרה? הוא יישרף. לחבר את הנשמה שלנו ישירות לאינסוף, יישרף. למה? כי הוא אינסופי ואנחנו מוגבלים מאוד. אז אנחנו חייבים לקבל את האור של החיים דרך המסכים האלה. ואז מה זה אומר? שאם אנחנו על ידי פעילות שלנו סוגרים וחוסרים את המסכים, זה שאין לנו אור, כלומר, פרנסה, יש בעיות, בריאות, יש בעיות, זה לא שהבורא לא נותן לנו, אלא כי אנחנו חוסמים את זה. כי אנחנו חוסמים את זה על ידי זה שאנחנו במקום להתנהג בצורה של קירוב, קורבן, אנחנו מתנהגים בצורה של ריחוק. מה זה ריחוק? שנאה, שזה ההפך מאור. קנאה, שזה ההפך מאור. כל התנהגות של עבודה זרה, של פחד וכעס וכן הלאה, שזה ההפך מאור, וקטנוניות, שזה ההפך מאור. כל זה מרחיק אותנו וחוסם. כלומר, שאיוב, תחזירו עוד פעם, שאיוב שואל את הבורא, למה? מה עשיתי לך? למה לקחת לי את הכסף, את הילדים, את הבריאות? ומה הבורא אומר לו? אני לקחתי לך? לא יכול לקחת. א', אני לא צריך את שום דבר שלך, אני לא צריך. יהיה, למה? אני אינסוף, יש לי הכל. לא יכול לקחת. הוא אמר, השם נתן, השם לקח. מה הבורא אומר לאיוב? אני לא לקחתי. אל תשימו אותי, אני לא לקחתי, לא לקחתי לך כלום. אני רק יכול לתת. אז איך זה שאין לי? זה אתה. כי פועל אדם ישלם לו. הפעולות של האדם, יש בומרנג, חזרו אליו. הפעולות של האדם, עשית הפעולה חיובית, היא חוזרת אליך. עושה מצווה, ברא לעצמו סנגור. עושה עבירה, ברא לעצמו קטגור. אז עשית פעולה שגרמה כאב לזולת, הכאב יחזור אליך באיזשהו שלב. גרמת שמחה בעולם לזולת, זה יחזור אליך גם כן. כל כך פשוט, סיבה ומסובב. יש בעולם, אומר הזוהר, שערים. שערים של חיים, שערים של מוות. מי שלומד את החוקים, יודע שאם הוא הולך בשערים של החיים, תמיד הוא ימצא חיים. מי שהולך בשערים של המוות, מה הוא ימצא? מוות. בחירה של מי זה? ובחרת בחיים. הבורא אומר, תבחר בחיים. אבל אני לא יכול להכריח אותך. אפשר להכריח מישהו להיות מוצלח? אפשר להכריח מישהו להיות מאושר? לא. האם הבורא יכול להכריח אותנו להיות מאושרים? לא, עובדה. כי אנחנו מסרבים. כמו ש... תהיה שמח בפקודה.
מה הדבר המיידי שבא לך? לעשות ההפך, נכון? במקום להגיד, וואלה, אני הולך עם זה. נכון? כי אתה צריך לתת פקודה על עצמך כדי להיות שמח. למה לא לעשות את זה? תנו לי סיבה למה לא. אה? סיבה אחת, למה לא לעשות את זה? לא, לתת לעצמך פקודה להיות בשמחה. אתה עבד, זאת פעם. למה אני עבד? אתה פקודה... אבל אני נתתי את הפקודה. זה לא מרצון חופשי. זה רצון חופשי, אני החלטתי עכשיו שאני רוצה להיות שמח. למה כך? כי מה לי? לא בא לך להיות שמח? להיות שמח? אז למה לא תהיה שמח עכשיו? למה אתה מחכה שתהיה להיות שמח? אתה מחכה לאריאלה? לא. כן? אתה מחכה לפייס? אם אתה מי שמחכה, תמיד יחכה. למה? כי זה עבודה זרה. למה תחכה? כמה תחכה? בין כמה אתה כבר? 44. לא הספיק? 44 שנים לחכות? זה המון זמן, 44 שנים זה המון זמן. וגם זה לא יבוא ממנה. ואם זה לא בעד עכשיו, מבטיח לך שזה לא יבוא לבד. לבד זה לא יבוא. לכן האימון החשוב ביותר שאדם צריך לאמן את עצמו, זה לאמן את עצמו להיות בשמחה, מתי עכשיו? למה? ככה. כי, רגע, מישהו פה לא רוצה להיות שמח? אז למה אתה מחכה? אז למה אתה מחכה? עכשיו! אה? מה זה הפרצופים האלה? למה אתה מחכה? להתנהג כאילו היא צלצלה, אני אומר. בדיוק, צריך להתנהג ככה ותראה שזה יסתדר. כי באותו רגע שעכשיו אני מחכה שמישהו, אני מחכה שיחתמו את החוזה, אני מחכה שיעשו את העסק, אני מחכה שיחייכו אליי, שיעבו אותי, שזה וזה וזה, תמיד. אתה עדיין עבד. אתה עבד, ולכן זה אף פעם לא יקרה, וגם אם זה יקרה, תמצא סיבה אחרת למה אתה עוד מחכה. תמיד יהיה לך איזו סיבה אחרת. כי רגע, אבל את זה עוד אין לי. מכירים את זה? לא לחכות. עכשיו, זה בעצם המצווה הגדולה ביותר, להיות בשמחה. למה? שבן אדם בשמחה, ה-IQ שלו עולה. שמתם לב? הערך שלו בשוק עולה. אם הוא מחפש זוגיות, אף אחד לא מחפש איזה מישהו מסכן קורבן, יתחתן איתו. אם זה בעסקים, אף אחד לא רוצה לעשות עסקים, אם מישהו שהוא כזה נראה פרצוף של תשעה באב, גם לא אף אחד לא רוצה. סתם להיות חבר שלך. אף אחד לא רוצה פרצוף, מישהו עם פרצוף תשעה באב, מי רוצה להיות חבר שלך? נכון? אלא אם כן הוא נורא מסכן, הוא פשוט רוצה לקטר איתך ביחד. אתה לא רוצה אחד כזה, נכון? אוקיי, אז מה? למה אנחנו מחכים? למה אנחנו מחכים? זה העניין של הציווי הפנימי שאדם צריך לצוות על עצמו. ועכשיו, אבל רגע, אני עכשיו בספירת מלכות, עד שאני אגיע לאינסוף, יש מסכים על מסכים על מסכים. ופה בא הסוד, שאומר, הדבקות שלהם עולה עד אינסוף, כי כל קשר וייחוד ושלמות הוא לגנוז בצניעות. צניעות פה הכוונה במשהו שהוא מוצנע, מחוסה, לא מובן. ההיא שאינה מושגת ואינה נודעת. תבינו ששמחה שהיא הגיונית, זה לא שמחה. תנסו להסביר שמחה. שמחה אמיתית, תנסו להסביר את זה. ברגע שאתה יכול להסביר את זה, זה לא שמחה. שמחה זה התרוממות רוח? אז למה אתה מחכה שהרוח שלך תתרומם לבד? לבד היא לא תתרומם. קרה פעם שחללית התרוממה לבד בלי דלק? כן? קרה פעם שמטוס ימרי לבד, כי היא פשוט עמד שם על המסלול, ופתאום, הוא התופף לו לבד. לא יודעים איך, אבל הוא התופף לו לבד. קרה כזה דבר? לא. כדי שזה יתרומם. כדי שהחללית או המטוס יתרוממו, הם צריכים דלק וצריכים הצתה. אז מהו הדלק של האדם? הרצון. וברגע שהרצון הוא לא רצון גלוי עם הסברים, אני עכשיו שמח כי כיסו לו את החשבון בנק, את החוב, זה מאוד משמח, נכון? אבל גם אנשים שאין להם חובות, גם בדיכאון אין כאלה? אפילו יותר כאלה משאלה שיש להם חובות. מה עוד? כל יתר הדברים שאמרנו, יש אנשים שהם בריאים לגמרי. יש אנשים שחולים מסתכלים, אם הייתי עכשיו בריא, הייתי מה זה שמח.
כן, אבל היית פעם בריא, למה לא היית שמח? ממה נהיית חולה? נולדת חולה? הרוב לא, נכון? איכשהו נהיית עצוב, ואז נהיית חולה. אוקיי? כל העניין פה הסוד הוא לגנוז בצניעות היא שאינה מושגת ולא נודע. אל תחכה לאיזה הסבר לוגי כדי להיות שמח. זה יוריד אותך, זה לא יעלה אותך. זה יוריד, רק יוריד אותך. תהיה שמח, למה? ככה. כי אתה רוצה, אתה מחבר את הרצון שלך עם הרצון המוצנע, עם הרצון העליון. מהו הרצון העליון והמוצנע? של הכתר, מחשבת הבריאה היא להיטיב לנבראים. לא רואים את זה. מי שלא מאמן את עצמו לראות את זה, שהכל לטובה. לא רואים את זה. מי שיש לו סבלנות, שנים אחרי, מסתכל אחורה ואומר, כל מה שקרה לי היה בעצם לטובה. אפילו שבאותו רגע חשבתי לרע. איך אומר יוסף לאחים? מה אתם מתנצלים? אתם חשבתם לרע, אלוהים חשב לטובה. אלוהים תמיד חושב לטובה, הוא לא יכול לחשוב לאחרת. כי הוא אלוהים, מה לעשות? זה הטבע שלו, אין אפשרות, אי אפשר לשנות את זה. זה אותו רצון עליון מוצנע ובלתי נודע. אין לזה היגיון. ושאדם מדביק את הרצון שלו, את הכלי, הכלי זה הרצון שלו, הכלי לקבל, מסוגל בכל רגע ורגע להדביק את הרצון שלו, באותו רצון העליון, שזה המצווה הכי גדולה. למה הבורא ברא אותי? כדי שאני אשמח. לכן אני שמח. למה? כי ככה. הוא רוצה שאני אשמח. אז אני אשמח. לא צריך הסברים. זה הדבר הכי סודי שיכול להיות. אין סוד יותר גדול מזה, כי אני לא צריך הסברים. בלי תירוצים, בלי הסברים, בלי הגיונות וכן הלאה. בן אדם יכול להגיע למדרגות הכי גדולות, בלי שהוא למד מעשרות שנים תורה ופילוסופיה, והוא לא יודע לעשות את זה, הוא עדיין מבוסס לו במי אפסיים. הוא עדיין לא שוחה בים. אין מה לעשות. ומי שיודע את זה, הוא נמצא במדרגות הכי גבוהות, הוא יכול להתחבר לסוד הסודות, לרצון הרצונות. אשר רצון כל הרצונות, בוא. אל תחפש למה להיות שמח. פשוט תעשה את זה. אז בהתחלה זה נורא קשה. אבל ככל שהאדם מלמד את עצמו לעשות את זה, לאט לאט הוא מתחיל להבין שלא צריך שום הסברים. וזה האינסוף, אינו עומד להיוודע. אם תחשוב שאי פעם תבין את האינסוף, לא. הדרך היחידה להבין את האינסוף זה לא להבין אותו. זה פשוט לרצות אותו. אתם מבינים את ההבדל? ואינו עומד להיוודע ולא לעשות סוף ולא לעשות ראש, ולא כמו עין, א' י' נון, שהוא כתר, אני כעין. הראשון שהוציא ראש וסוף. מי הוא ראש? זוהי הנקודה העליונה שמשם התחילה כל הבריאה. מה זה נקודה? נקודה זה לא משהו שהחושים שלנו יכולים לתפוס, כי מה זה נקודה? זה משהו שאין לו ממדים. אפשר לראות משהו שאין לו לא רוחב, ולא עומק ולא גובה? זה אין סוף. זה אינסוף בכל הכיוונים. הדרך היחידה שמשהו יכול להיות אינסוף זה שזה נקודה. כי ברגע שיש לו כבר אורך, זה כבר סוף, כי יש קרוב יותר, רחוק יותר. רק בנקודה שכל אחד אינסוף. לכן, אפילו הפיזיקאים אומרים, מאיפה היקום התחיל? מנקודה. שלא היה שם שום ממדים. הכל היה בנקודה אחת, בלי ראש, בלי סוף, בלי אורך, בלי רוחב. בלי גובה ובלי זמן. שהיא ראש הכל הסתום. מה זה סתום? שאי אפשר לתפוס את זה. העומדת תוך המחשבה, אבל זה נמצא בתוך המחשבה. יש כמה סוגים של מחשבה. יש מחשבה מסוג חשבונות, שאתה כל מה מחשבן, פרט, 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 פרט. אבל אדם יכול להשליך את המחשבה שלו עד האינסוף. זה מה שנקרא בתוך המחשבה, שהיא חוכמה נקראת ראשית, והחוכמה נאצלה מן הכתר שנקרא עין. בסוד הכתוב, והחוכמה מעין תימצא. באיוב, שוב חוזרים לאיוב, קורא את זה אחד אומר, החוכמה מעין תימצא. אי אפשר למצוא את החוכמה, אין חוכמה. ואחר קורא את זה, החוכמה
מאין תימצא. החוכמה האמיתית זה באותו מקום שאין שם לא הסברים ולא פירושים ולא התחשבנויות ולא חשבונות. שם זה היש האמיתי שבא רק מהעין. אחרי שהתחברת אל העין של החוסר חשבונות, הוא שמח למה ככה. אתה אוהב כמו שיש אהבת חינם ושמחת חינם. למה? ככה. כן משהו אחר. אני לא קונה שום דבר אחר. אני רוצה ולכן אני מרגיש. ועשה סוף שהוא המלכות הנקראת סוף דבר. אבל שם באין סוף לא יש סוף. אין שם סוף. אין עצונות ואין אורות ואין נערות באין סוף. כוללו האורות והנערות באצילות תלויים, שזה מדרגה יותר נמוכה באין סוף. אבל בכל אופן, מה הוא אומר פה? בכוח הרצון בן אדם יכול להגיע עד האין סוף. אל תפחד שאתה למטה. כי איפה האין סוף נמצא? כאן, בכל מקום. זה הכי רחוק שיש והכי קרוב שיש. תלוי במי. אם אתה פועל מתוך ההיגיון וכל הזמן אתה עושה חשבונות, אתה רחוק. לכן, אמר איזה מקובל, לא זוכר את שמו, אחד מראשי החסידות, הוא אומר, יש סתירה בין שני פסוקים. יש פסוק אחד שאומר, מלוא כל הארץ כבודו. מכירים את הפסוק הזה? מלוא כל הארץ כבודו. הפסוק שני אומר, כי הוא בשמיים ואתה בארץ. לא סתירה? שוב, זה בדיוק מה שאנחנו אומרים. יש אנשים שהרמת המודעות שלהם מלוא כל הארץ כבודו. הם רואים את הרצון העליון ומתחברים, כל דבר שקורה מזכיר להם לרצות להתחבר לרצון העליון. ויש אנשים שפע ראש שלהם, כי הוא בשמיים ואתה בארץ. לא משנה מה יהיה, אתה, מה זה רחוק? מה זה רחוק? אבא חיים אני לא אזכה. זה, אתם שומעים את האנשים, זה, רק צדיקים גדולים זוכים לזה. אז בשביל מה נתנה מתן תורה? זה היה בשביל הצדיקים הגדולים או שזה בשביל כולם? זאת אומרת, 99.9% מהאנשים צריכים לסבול כל הזמן, יש איזה אחוז קטן. או כמו, זה יותר בולט, יש כל מיני דתות שאומרים, אנחנו הצודקים, ואנחנו, הקהילה שלנו, אותם 200 ומשהו, הולכים לגן עדן, כל היתר, 7 מיליארד הולכים לגיהנום. נראה לך שהבורא יברא עולם כדי שהרוב ילכו לגיהנום, ורק בשביל כמה פישרים הוא יעשה את גן עדן? לא שווה להשקיע בגן עדן. נכון? בשביל כמה מאוד? נדלן יקר. נדלן יקר. לא שווה את ההשקעה. אתה באמת מסוגל לקבל שהבורא, זה הייתה כוונת הבריאה שלו. מי שחושב כך, אומר, רב אשלג חייב להיות שהוא יצא מדעתו. חייב? מה זאת אומרת? אם הבורא אין סוף, זה לא בשביל כולם? אתם שומעים אנשים בכל מיני דתות. לא, זה רק לנו. סליחה? מה הבורא שלכם בדיוק? ומה אתם מאמינים בדיוק? אתם קצת, קיצור, התחרפנתם, יצאתם מדעתכם, אומר רב אשלג. הוא ברא את העולם בשביל כולם. בשביל כולם. ואף אחד לא יישאר בשטח, כולם יגיעו בחזרה לאינסוף. למה? כי כולם יצאו מהאינסוף. אין ברירה. איך נספיק? אנחנו גם לא יודעים, זה לא נראה הגיוני, אבל בסוף זה יצא. נכון. וההמשך, לכן, אין אורות, אין נערות באינסוף, כל אלו אורות ונערות שבאצילות לא יהיו באינסוף שהתקיימו בהם, אבל אינם עומדים להשגה. זה לא משהו שעומד להשגה. שמחה ואהבה זה לא דבר שמסבירים. ברגע שאתה צריך להסביר את זה, זה כבר זה לא זה. נכון? זה כבר אינטרס. אינטרס זה גנום. עוד פעם, צריך שיהיה אינטרס, אבל יש אינטרס אחד בלבד. שמחה ואהבה. אין אינטרס אחר. אם אין לך שמחה ואהבה, כל היתר זה ממש לא מעניין. כן, נכון, צריך להתפרנס, נכון. צריך להקים משפחה, נכון. צריך כל מיני דברים לעשות, לשלם מס הכנסה, צריך. הכל צריך. הכל צריך, אבל אם אין שמחה ואהבה, בשביל מה? אז למה אתה מחכה? שמס הכנסה ירדו לך מהגב, אז אני אשמח. תדע לך מותק? או שהם לא ירדו לך אף פעם מהגב, ושהם ירדו לך מהגב, זה כמו באופרת סבון, יבוא מיד משהו אחר.
אז לכן אני מציע לך במקום לחכות, תהיה שמח עכשיו. אתם זוכרים, גם קשה מאוד לעשות קורבן ממישהו שהוא בשמחה. נורא קשה. נורא קשה. דיינו שאפשר לדבר מבחינת ידיעה. עין הוא אלא רצון עליון הסתום מכל, סתום הנקרא עין. א' ידון, שהוא כתר. אבל באינסוף לא שייכת כלל ידיעה. אז אל תחכה לדעת משהו כדי להיות בשמחה. אם אתה מחכה לדעת משהו, שמחה לא תהיה. אתה מחכה להסבר, לא יהיה. אם יש לך איזה רציונל מתי תהיה שמח, תבין מהתחלה, זה לא יקרה. ופה אנחנו אומרים, על כן ניתן צד האחר ביד הכהן, שכתוב, מה זה כהן היום? שיש בכלי שלושה צדים. לתת, כהן, לקבל, לוי, האיזון, ישראל. זאת אומרת, צו את אהרון ובניו לאמור, יש סוד כאן, כי אמנו שאין צו אל עבודה זרה, דיינו סית רעך. וכאן ניתן לו לשרוף את המחשבה רעה היא. איך סופרים מחשבה, שורפים מחשבה רעה? עם שמחה. עם שמחה, אש של שמחה. קוראים לזה התלהבות. מה השורש של המילה התלהבות? לאהבה. יש לך מחשבות רעות? תתחיל לעשות דברים בהתלהבות. לא בא לך? כנראה שאתה יותר צריך. הכהן, תעשה דברים של נתינה בהתלהבות. למתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. ככה שורפים את המחשבות הרעות. ככה שורפים את העבודה הזרה. כאשר, ולכן פה זה הסוד הסודות, שמגיע לאדם מחשבה רעה, שמגיע לאדם רגש שלילי, המלחמה היחידה זה לחפש ולדבק את המחשבה, את הרצון. רגע, מה אני רוצה? מה אני רוצה? בכל הכוח, מה אני רוצה? אני רוצה עכשיו להיות שמח, ואני עכשיו יחשוב איך להיות שמח, אני אחשוב שאני בשמחה עד שאני אתחבר ואני אדבק לרצון העליון. אני לא צריך הסברים. לא צריך סיבות, אני צריך רק לרצות. והרצון הזה מביא את הדיבוק והחיבור עם האינסוף. כי איפה זה נמצא? כאן. זה בוקע את כל המסכים. אבל צריך להתמקד. וזה צריך אימון. אם אין לך אימון, אתה צריך מאמנים. כי אם יש לך מסביב כמה אנשים שעושים לך את זה, שדוחפים אותך, היה לי תלמיד, הכרתי אותו, היה בן 60, הוא כבר נראה בן 80 ומשהו. הוא כיתר כל רגע, הוא התלונן על כל דבר. הוא סבל מהרגל, הוא גרב את הרגל, הוא גרב את הזה, היה לו ככה, היה לו ככה, קו לו פה, מכירים את הטיפוסים האלה. ואז, מזל שהייתה לנו קהילה קטנה, ושם כולם שמעו עליו, ברגע שהוא היה מתחיל להתלונן, ישר ג'יי, אתה מתלונן עוד פעם? לקח איזה זמן, בהתחלה זה יצמד אותו, אבל כולם, כל הזמן, לא נתנו לו, היה רק מתחיל. אחרי זה שנתיים, הבן אדם הפך להיות, רק הבן אדם שמח כל היום. כל היום שמח. שמחה עצומה, בדיחות, הוא צוחק, מתגלגל מצחוק, כל הזמן. הבן אדם עברי מרוב המחלות שהיו לו. הוא נפטר בגיל 78, אבל הוא אמר לאשתו, שדרך אגב, היה נשוי שלוש פעמים, כל נישואים זה הגיהנום עלי אדמות. אבל עכשיו, שהוא נהיה שמח, הגיעה מישהי אחרת לגמרי. אישה שמחה. היה להם חיים מדהימים. הם חיו ככה, עד גיל 78, כמה ימים לפני שהוא נפטר, הוא אמר לה, בחיים הייתי כל כך מאושר. איזה כיף של חיים. אני כל כך שמח מכל מה שקורה לי. ככה הולכים. למה? היה לך קבוצה של חברים שלא נתנו לו להתלונן אפילו שתי מילים כשר ג'יי. מה קורה פה? לא, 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 אני לא מתלונן, אני לא מתלונן. ולאט לאט הוא פשוט גמל את עצמו. ושינה מקצה אל הקצה. וזה לא שהוא היה ילד. היה כבר בן אדם מבוגר. היה כבר סבא. הוא שינה את עצמו. ויצר משהו אחר לגמרי. מבן אדם עם פרצוף שתשעה באב, הוא הפך, הוא היה ליצן רפואי בכל מקום שהוא הלך. רק צחוק מתגלגל ובדיחות. היה פשוט תענוג להיות עם הבן אדם הזה. אור מהלך. זה, מה? והיית אך שמח, בדיוק. אז זהו, עם המסר הזה, שיהיה לנו שבוע טוב. תודה רבה לכם. אם
לשמיעה החוזרת של ההרצאה ועוד, אתם מוזמנים להיכנס לאתר www.livekabbalah.org www.livekabbalah.org.